מדי פעם בא אליי חבר טוב לישון צהריים. אנחנו מדברים קצת על עניינים ברומו של עולם, בסופו של דבר נופלים שדודים על המיטה הרכה של אלדי וקרין. ולפני כמה ימים, למרות שהוא כבר נרדם, אני לא יכולתי לעצום עין. הוא אמר לי הוא אמר לי אני לא מוזמן לחתונה של אלדי וקרין. עודד שם לב שאני לא נרדם וניסה לחסות אותי כמו שאני אוהב, אבל זה לא עזר. פשוט לא עזר. נכנסתי לסרטים. התחלתי לחרסם את עצמי לדעת. החלטתי להירגע קצת בסלון ולא להפריע לדוב, כפרה עליו, אלוהים יודע שהוא צריך את שנת היופי שלו. חיפשתי ספר שירגיע אותי, שישכיח ממני את העלבון, את הכעס, את הצער, את ההפתעה, את האכזבה. כמו תמיד, הוא היה שם בשבילי, יאיר. בימים כתיקונם אני יכול לטעום את המילים שלו, להרגיש את האפיצות שלהן על הלשון, אבל לא באותם צהריים. הייתי עובד עצות. החלטתי לנסות לחזור לישון בסלון, אבל המחשבה על זה שהם לא מזמינים אותי לחתונה ועוד לא אמרו לי את זה בפנים, פשוט לא נתנה לי מנוח. אני, שהוזמנתי לכנסים המדעיים החשובים ביותר של העידן המודרני, לא מוזמן לחתונה של המשפחה הקרובה שלי. אני שתמיד הייתי בשבילם רדום על הספה, תמיד מוכן לצאת לקרב, עשוי ללא חטא, שגם מבשל וגם עושה כלים בסוף כל ארוחה. עזבתי את הסלון על קצות האצבעות כדי לא להעיר את הדוב החמוד, והחלטתי לעשות מה שתמיד נותן לי שקט. הגאות לטקסטים של אלדי. אבל אתם יודעים, כמו תמיד, די מהר התחלתי להתפזר. לא יכולתי שלא לנבור בתמונות הישנות, לנסות להבין. מה השתבש? הרי הם כל כך אוהבים אותי. גם חברים שלהם אוהבים אותי. מה? נמאס להם ממני? זאת הדרך שלהם להראות את זה? לא מבין. לאמת שעם חלוף כל תמונה הרגשתי את הכעס שבי נמס. בכלל, לא משנה כמה שעות הם משאירים אותי לבד בבית. כשאני רואה את התמונות האלה לבד, בחושך, אני לא באמת יכול לכעוס עליהם מרוב שהם מתוקים. תראו בעצמכם. פשוט מושלמים. אותו אני קצת פחות אוהב. חיה מטונפת. בסוף החלטתי לצאת, לשאוב קצת אוויר, והבנתי שתכלס, מה אני נכנס לחרדות? הם חולים לי על התחת. דוגרי, אין לי יותר מדי מה לחפש שם. אני בכלל לא אוהב לצאת מהמושב. מה יש לי לחפש שם עם כל כך הרבה אנשים ורעש? ובכלל, מי ישמור להם על הבית כשהם יהיו בחתונה? האמת שהכי טוב לי בבית. הם בטח אפילו התגעגעו אליי יותר משאני התגעגע אליהם. אני לא כזה אף על אוכל של חתונות גם ככה. סתם, רציתי קצת לשמוח, לשיר, אולי לתת איזה נאום קטן, איזה, לא יודע, נאמבר מוזיקלי. לא נורא,
אני כל כך אוהב אותם, שזה בכלל לא משנה לי. סתם, לא יודע, קצת מוזר. מה, אני כלב?